שלושים ושלוש. שלושים ושלוש. בתחנת הרכבת. בתחנת הרכבת. מתי יוצאת הרכבת הבאה לברלין? מתי יוצאת הרכבת הבאה לברלין? מתי יוצאת הרכבת הבאה לפריז? מתי יוצאת הרכבת הבאה לפריז? מתי יוצאת הרכבת הבאה ללונדון? מתי יוצאת הרכבת הבאה ללונדון? באיזו שעה יוצאת הרכבת לוורשה? באיזו שעה יוצאת הרכבת לשטוקהולם? באיזו שעה יוצאת הרכבת לשטוקהולם? באיזו שעה יוצאת הרכבת לבודפשט? אני רוצה לקנות כרטיס למדריד. אני רוצה לקנות כרטיס למדריד אני רוצה לקנות כרטיס לפראג. אני רוצה לקנות כרטיס לפראג. אני רוצה לקנות כרטיס לברן. אני רוצה לקנות כרטיס לברן. באיזו שעה מגיעה הרכבת לוינה? באיזו שעה מגיעה הרכבת לוינה? באיזו שעה מגיעה הרכבת למוסקבה? באיזו שעה מגיעה הרכבת למוסקבה? באיזו שעה מגיעה הרכבת לאמסטרדם? באיזו שעה מגיעה הרכבת לאמסטרדם אצטרך להחליף רכבות? אצטרך להחליף רכבות? מאיזה רציף יוצאת הרכבת? מאיזה רציף יוצאת הרכבת? יש ברכבת קרון שינה? יש ברכבת קרון שינה? אני צריך כרטיס הלוך לבריסל. אני צריכה כרטיס הלוך לבריסל. אני רוצה כרטיס חזור מקופנהגן. אני רוצה כרטיס חזור מקופנהגן. כמה עולה מקום בקרון השינה? כמה עולה מקום בקרון שינה?